מפלגת השלטון הישראלית. הוכחנו שאנחנו יודעים להביא לקלפיות מאות אלפי אנשים, והוכחנו שאנחנו יודעים לנצח בחירות ולהקים ממשלה ולהוביל מדינה, ועכשיו נעשה את זה עוד פעם. כל מפלגה שמשיקה את הרשימה מעלה אנשים לבמה. השאלה היא לא כמה אנשים עומדים על הבמה, אלא כמה אנשים עומדים מאחוריהם. ומאחורי המפלגה הזו יש 147 מטות שפרוסים על פני כל מדינת ישראל, ויש אלפי פעילים, ויש ארגון מתוקתק ומסודר שבעיקר יודע איך לנצח. מה שהפך אותנו למפלגת השלטון הישראלית היא החלטה שלנו לבחור בתקווה, להיות אופטימיים, להאמין במדינת ישראל, להאמין בישראלים, להאמין שיש לנו בעיות גדולות ואתגרים גדולים, ואנחנו יודעים להתמודד איתם, כי אנחנו מתמודדים איתם ביחד. הקמפיין של נתניהו אומר לכם שישראל במלחמה. בין היהודים לישראלים, בין היהודים לערבים, בין פוליטיקאים לבתי המשפט, בין עשירים לעניים, בין דתיים לחילוניים. הכל כעס ושנאה וסכסוכים והסתה. ויש עתיד אומרת לכם, עם ישראל הוא לא כזה. אנחנו לא כאלה, אנחנו משפחה, אנחנו טובים יותר, אנחנו נדיבים יותר. האויבים שלנו הם איראן והחיזבאללה והחמאס, לא ישראלים שחושבים אחרת מאיתנו. אנחנו נכבד אחד את השני, אנחנו נכבד את הטוב המשותף. הדרך שלנו להתמודד עם האתגרים של החברה הישראלית היא לעבוד עם כל החברה הישראלית. דתיים וחילוניים, פריפריה ומרכז, יהודים וערבים, גאים וסטרייטים. אם אנחנו... אתה גאה, התעורר. אם אנחנו רוצים לפתור בעיות, אנחנו צריכים להפסיק להאשים אחד את השני ולהתחיל לעבוד אחד עם השני. אני אומר מפה לכל ישראלי שמקשיב לנו עכשיו, אולי לא נצליח לפתור את כל הבעיות שלך, אבל אם לא נעבוד יחד, לא נפתור אף אחת מהבעיות שלך. אם נשקיע את כל הזמן שלנו בשאלה מי אשם במשבר הדיור, לא נבנה דירות חדשות. אם רק נריב על יוקר המחיה, לא נוריד את המחיר של אף מוצר. אם נתווכח כל היום מי אחראי לאלימות ברחובות שלנו, לא נגייס את השוטרים ופלוגות המגב שאנחנו צריכים. בשבועות האחרונים מנענו את שביתת המורים כי עבדנו יחד. יצאנו למבצע בעזה שהשיג את כל מטרותיו כי עבדנו יחד. פתרנו את משבר המטבחים, שרת הכלכלה, כי עבדנו יחד. הצלחנו, לפחות בטווח הנוכחי, אני אומר את זה בזהירות, הצלחנו לבלום את הסכם הגרעין עם איראן כי שילבנו כוחות ועבדנו בשקט ודאגנו שכולם יהיו מתואמים. כל השנה האחרונה זה היה המוטו שלנו. עובדים יחד. הקמנו ממשלה שעובדת בשביל האזרחים. ככה העברנו תקציב אחרי 3 שנים. ככה העברנו את חוק אנשים עם מוגבלויות, מאיר. ככה העלינו את שכר החיילים. ככה העברנו את רפורמת היבוא ואת ההכרה הממשלתית בקהילה הלהט"בית. הייתי בשבוע שעבר בטקס סיום קורס חובלים. 41 מסיימים, הטובים שבטובים. והלכתי בין השורות ושאלתי אותם, מאיפה אתם? והיה שם את הפסיפס הישראלי כולו. היה בחור גבוה, עולה מרוסיה, שההורים שלו לא פה, אז אנחנו המשפחה שלו. והיו שני חברים מאשקלון שעשו את כל המסלול יחד. אלפי אנשים התחילו את זה. ושניים מאותה שכונה סיימו. והייתה שם חברות. והייתה שם גאווה. והייתה שם היכולת לשים את המחלוקות בצד בשביל מטרה גדולה. זה מה שאנחנו צריכים במדינה שלה. זה מה שאנחנו עושים כאן היום. בשבילם.
בשבילם אנחנו צריכים להציב לעצמנו מטרות גדולות ואז ללכת לעבוד יחד כדי שהם יקרו. הוצאנו לדרך את תוכנית מיליון איש להייטק כדי שהילדים שלנו והנכדים שלנו ירוויחו משכורות גבוהות בשוק תחרותי, אז רק השבוע העברנו בממשלה עוד חלק של התוכנית הזו ועכשיו אנחנו צריכים להמשיך. והתחלנו ליישם את התוכנית להעלאת קצבאות לגמלאים. כי אנחנו חייבים לדאוג לאנשים שהקימו את המדינה הזו ואנחנו צריכים להמשיך יום אחרי הבחירות כי הם לא הופכים לצעירים יותר. והפעלנו את תוכנית חוק וסדר כדי שיהיו ברחובות שלנו עוד 5,000 שוטרים ועוד 26 פלוגות מג"ב. והביטחון האישי יחזור. אז אנחנו צריכים עכשיו להמשיך. אנחנו צריכים לוודא שכל ילד בישראל לומד אנגלית ומתמטיקה ועברית. לימודי ליבה הם העתיד של המדינה שלנו. יש פה הזדמנות היסטורית לשלב את החרדים בשוק העבודה, והניסיון של נתניהו למכור את העתיד של הילדים שלנו בשביל דיל פוליטי הוא אובדן אשתונות וחוסר אחריות. הוא לא ייקח אותנו אחורה, אנחנו נעצור את זה. שינוי לא קורה ביום. שינוי קורה כשהרבה מאוד אנשים עובדים יחד על פני תקופה כדי להביא אותו. אתם האנשים האלה. אתם השינוי הזה. אתם הסיבה שהמדינה הזו הולכת למקום טוב יותר. ואני רוצה להגיד מפה מילה גם לאנשים שלא יצביעו לנו. חלק מהם כרגע עזבו. אנחנו חייבים גם לכם. אנחנו עובדים גם בשבילכם, אנחנו נעשה הכל כדי להקים את הממשלה הבאה, ובדיוק כמו בממשלה הנוכחית, ברגע שהיא תקום היא תהיה גם הממשלה שלכם. יש עתיד, התחלנו את הדרך בתור חבורה צעירה שרוצה לשנות את הפוליטיקה הישראלית ואת מדינת ישראל. ולא היה לנו מנגנון, ולא היה לנו גב, היה לנו רק אחד את השני, כל אחד הביא חבר, כל אחד שכנע בן אדם אחד. כי ככה עושים שינוי בעולם הזה. בן אדם אחרי בן אדם, שיחת טלפון אחרי שיחת טלפון, צומת אחרי צומת, גשר אחרי גשר, עומדים ואומרים למדינת ישראל, באנו! באנו! ככה נבנתה. בפוליטיקה הישראלית. אורנה ברביבאי מאפולה ומאיר כהן מדימונה וקרין מאלהר מחולון ומרב כהן מירושלים ומיקי לוי משכונת הבוחרים ויואל רזבוזוב מנתניה ואלעזר שטרן מאושעיה ומרב בן ארי מרעננה ורם בן ברק מנהלל ויואב סגלוביץ' מקדימה צורן וכל החבורה המופלאה שנמצאת פה היום. שלום דבי. הקבוצה הזו אומרת מכאן למדינת ישראל, יש לכם במי לבחור. יש לכם גם בחירה לעשות, כי אתם יכולים לחזור אחורה לשלטון שהושחת והתקלקל וינסה לרסק את הדמוקרטיה שלנו, או להמשיך לצעוד קדימה כדי שהילדים שלנו יקבלו את העתיד שאנחנו רוצים בשבילם. למדנו על עצמנו הרבה בשנה האחרונה. למדנו שאנחנו יודעים לנצח בחירות, למדנו שאנחנו יודעים להקים ממשלה,
למדנו שאנחנו יודעים לנהל מדינה, ואנחנו יודעים לעשות את זה בלי לאבד קשר עין עם הערכים שלנו ועם הסיבות שבגללן יצאנו לדרך. אז אנחנו צריכים לעשות את זה עכשיו עוד פעם, ולפיכך אנחנו נעשה את זה עוד פעם, כי אנחנו יודעים היום, אנחנו יודעים היום שאם נעבוד קשה, השינוי הוא אפשרי. אז בואו נלך, בואו ננצח בבחירות האלה, באנו לשנות, ממשיכים לשנות, אין כמו